טוב, אז בואו נדבר על זה. איפה אנחנו הולכים לצלם את הפודקאסט שלכם? אז תראו, אין באמת תשובה מוחלטת. יש בעיקר שתי אופציות. אצלנו באולפן או אצלכם. אצל המועדפת על ידינו היא דווקא להגיע לעסק שלכם. קודם כל זה הרבה יותר אותנטי. דבר שני, אין לי שום עניין שכל הפודקאסטים שאנחנו מפיקים יראו בדיוק אותו דבר. ולכן אנחנו תמיד נעדיף לצלם במקום שלכם. אז מתי נעדיף לצלם באולפן? קודם כל אם החלל שלכם הוא מאוד מאוד קטן, או שאי אפשר לייצר שם שקט סביר, אז כמובן שנעדיף לצלם באולפן. והאופציה השנייה, שלפעמים יש פודקאסטים שמתרכזים סביב נושא, ומגיעים כמה מומחים שונים מדיסציפלינות שונות ומחברות שונות. אז במקרה כזה, אנחנו כולנו נפגשים באולפן אחד. אז זהו, ספרו לי איפה אתם הייתם מעדיפים לצלם את הפודקאסט שלכם.